אני לא חושבת שאפשר לקרוא למדינת ישראל שמתנהלת כפי שהיא מתנהלת כדמוקרטיה. ולכן הניתוח שלי של תהליך קבלת ההחלטות, שלמעשה לא שמים את העובדות על השולחן והולכים ומובילים אותנו בכחש, זה גם, אני תמיד אמרתי, once אתה מבין את הנוסחה, איך מעבירים דברים, אז זה נכון גם לגבי ביטחון, זה גם, נכון גם לגבי תחומים אחרים. אם אנחנו מבינים איך הכלכלה שלנו פועלת בפועל ואיך מספרים לנו עליה, שזה שני דברים שונים, ואנחנו לוקחים את זה גם לנושאים אחרים, והשיטה היא אותה שיטה שאין קשר בין העובדות לבין מה שקורה במציאות, אז לא פלא שהגענו לאן שהגענו גם בתחום של מחדלי מערכת הביטחון, השב"ס, המשטרה וההסתדרות. עוד לא אמרנו, יש לי שתי דקות על ההסתדרות? אוקיי. ההסתדרות, הדוגמה של אמיר פרץ היא דוגמה, אני דרך אגב אישית מצאתי את נתניהו ואמיר פרץ תאומים סיאמים. מאוד דומים, אני גם פרסמתי במאי 2005 מאמר על ההסתדרות, בחנתי... בגלל השפה? לא, לא, בגלל המניפולציה, בגלל המניפולציה על ציבור של אנשים... על ציבור של, הייתי אומרת, בגלל חוסר החמלה, היכולת להסתכל בעיניים של האנשים ולשקר להם. אני מצאתי אותם דומים, ואכן במאי 2005 אני ערכתי ניתוח של עשור להסתדרות. אתם זוכרים שניתנו לה חיים חדשים על ידי חיים רמון, זה היה תאריך בעיניי, אני תמיד זוכרת אותו, 10 למאי 1994. אז הם כבשו את ההסתדרות, חיים רמון יחד עם אמיר פרץ, ואני בדקתי את התנהלות ההסתדרות כאיגוד מקצועי. הגעתי למסקנה שמעולם, והמאמר פורסם בראשון למאי 2005, ככה תאריך סמלי, הגעתי למסקנה שמעולם מצב העובדים לא היה כל כך גרוע כמו בתקופת שלטונו של אמיר פרץ. הדברים הגיעו לידי כך שאם אנחנו ניקח רק את הדוגמה, אני לא מדברת כבר על הגמשת שוק העבודה, חברות כוח אדם, אני מדברת רק על נושא הפנסיה, וחברת כנסת נוקד הזכירה בחוק ההסדרים את גיל הפרישה. הנושא של הפנסיה לדעתי עוד יחקר באחת מוועדות החקירה שקמות חדשות לבקרים. מדובר בשערוריה שאין לה אח ורע, אני מדברת על הכמויות הכסף שהאזרחים שחסכו למעשה נגזל מהם בהבל פה של משרד האוצר שסיפר על רפורמה שלא הייתה ולא נבראה, ואחרי תקופה מאוד קצרה שלמעשה הלאימו את קרנות הפנסיה ושכחו להזכיר לציבור שקרנות הפנסיה הוותיקות במסגרת הפתק הצהוב של בייגה שוחט ב-95 שהסכימו האיגודים המקצועיים לבטח את העובדים בקרנות הפנסיה החדשות שהתנאים הם הפחות מיטיבים לעומת הקרנות חייבה לרשת ביטחון לקרנות הוותיקות, הביאו, עשו פלטפורמה שהקרנות הוותיקות מפסידות, הן בגרעון של 130 מיליארד שקל. אחרי שהאוצר מינה את חבריו לבקר את הקרנות, אז הדוח של ירון ארבל דיבר רק על 70 מיליארד. זאת אומרת, 50 מיליארד נעלמו. 50 מיליארד שאתה מגלה שאין לך חוסר, אתה מצפה שיחזירו לעמיתים חלק מהזכויות. אלה עמיתים שצברו זכויות, הם משלמים היום יותר, הם יקבלו פחות, וחלק גדול מהם גם לא יודע מה הוא יקבל. עכשיו, מעולם לא הייתה שם רפורמה אמיתית, אף אחד לא בדק באמת מה קרה, ואלמלא שיתוף הפעולה של אמיר פרץ באותה תקופה, הדבר לא היה יוצא לפועל. נכון שאימו אז, אם אתם לא תסכימו, אנחנו נשתמש בחוק ההסדרים, אבל לא היה דיון מקצועי שיבוא ויאמר, האם הגרעון הוא כל כך גדול, למעשה ניהלו את הדבר הזה בצורה מאוד רשלנית. וזאת רק דוגמה אחת, מיני רבות שמראות שלמעשה כל הנושא של יחסי העבודה, זכויות של עובדים, הופקר לחלוטין. ושוב, אני מסיימת במשפט אחד, ברגע שב-99 אמיר פרץ הפך את ההסתדרות למפלגה,
אז זה לא אותו מצב שאנחנו היינו רגילים שתמיד ל, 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 להסתדרות ברקע הייתה מפלגת אם. במקרה הזה למפלגה, לסיעת עם אחד, הייתה הסתדרות. הם זקוקים לאנשי העון שירפדו את דרכם ולא ירימו קשרים בהתמודדות הפוליטית, אז ברור by definition שלא יכולה להיות הסתדרות אמיתית שנאבקת על זכויות עובדים. ככל שלעובדים יש יותר זכויות, הרווח של המעסיקים יהיה יותר קטן. והכל היה איזה קומופלאז', הכל היה כאילו, ובכלל גם מה שאנחנו היום רואים וחוזים, יש איזו תחושה שאנחנו חיים בכאילו מדינה, בכאילו מדינה שמתפקדת, ואני מאוד סקפטית לגבי ההמשך, לא משום שיש לי ציפייה מהמנהיגות שתשתנה, אלא משום שאני רואה יותר ויותר את חוסר היכולת שלנו כאזרחים לקבל אינפורמציה אמיתית על מנת לקבל החלטות. לא נותנים לנו את האינפורמציה, מפני שהאינפורמציה הזאת נמצאת בידי בעלי התקשורת, שאין להם שום אינטרס שאנחנו נדע את הדברים כהווייתם ונחליט מה שנחליט. כל אחד יחליט מה שהוא רוצה. מרביתנו לא יודעים את הדברים, ואנחנו גם לא נדע אותם, מפני שזה לא מתאים לסדר היום שאומר אנחנו רוצים למעשה לחלק את העוגה בצורה כזאת שלרוב לא יהיה כמעט כלום ולמעט יהיה הכל. תודה.